שירי דיכאון מזרחיים ושירי דיכאון אשכנזים. טוב, זה אותו דבר. נתן אלתרמן, שהוא ענק. אם תרדנה בליל דמעותייך, שמחתי לך אבעיר כצרור תבן, אם תרחפנה מקור עצמותייך, אחסך ואשכב על אבן. אך אם פעם תהי צוחקת, בלעדיי במסיבת מרעייך, תעבור קנאתי שותקת ותשרוף את ביתך עלייך. טוב, זה טקסט, כמו טקסט מזרחי, העיניים שלי כפרה, וזה אם תעשי טעות, נוריד לך את הראש. רק במילים יפות. במילים ששייכות לכמה דורות אחורה. טוב, זה שיר דיכאון, זה שיר קשה, זה טקסט קשה. צ'וט, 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 לשלום מרדה. רגע, פקץ. ואמרת לי, מאמי, זה נגמר. שאלתי מדוע, למה את משאירה אותי פגוע? חיכיתי וחיכיתי, ופתאום רק בכיתי. לא רוצה להתעורר ולחזור למציאות, כי שם זה פשוט ציוט. את גרמת לי סבל ובדידות. יש גם ויש גם, וזה בסדר.